קיצור, אז אני בארץ, אף אחד לא יודע שאני בארץ חוץ מדניאל, ומה שקורה עכשיו זה בעצם שאני הולך, דניאל איכשהו הצליח לסדר את כולם למפגש כזה, אף אחד לא יודע שאני בא, דין, קייקר ודילון יהיו שם, אתה גם לא, אתם לא יודעים גם, שיק וזלמה, ומה יש בעצם אחרת שאני נכנס, הם יהיו בברלוסקוני, ברור, ואני בעצם בא להפתיע אותם. אז עוד שנייה אתה בעצם תראה מה קורה. מה זה? נחה, אתה אחראי לזה? מה אתה לא פוגע? מה זה? שקד? זה ההפתעה שלי.